שלום, אז אנחנו עם חברת הכנסת ציפי לבני מהמחנה הציוני. היי. שלום. בפעם הקודמת שנפגשנו זה היה בכנס השלום, דברים היו אחרים לגמרי, את היית שרה, עוד היית בממשלה, זה היה ממש כמה רגעים אחרי שהמסע ומתן נכשל, ושעות ספורות לפני שהתחיל צוק איתן. הרבה דברים השתנו מאז, את יכולה להסביר את השינוי הגדול הזה? קודם כל, השינוי הוא לא באיפה אני נמצאת, אלא מה קרה למדינת ישראל מאז. כן. ואם עברנו ממצב שבו שלום התחיל להיות מילה גסה בבחירות, דמוקרטיה תהפוך להיות מילה גסה בבחירות הבאות. בעצם יש כאן תהליך של הידרדרות, שהסכסוך נכנס פנימה, חוקי לאום גזעניים, חוסר נכונות לכתוב את המילה שוויון, הרבה מאוד אנרגיות של כעסים שנכנסו פנימה בין הרוב היהודי למיעוט הערבי. כן, ישראל נמצאת בתהליך של הידרדרות שהיא בעיניי מתפשטת מערכיה. ואת מוצאת את עצמך במקום שבו את נמצאת, במחנה הציוני, בעקבות אותו תהליך של הידרדרות? כן, החלטנו ביחד שמוכרחים להחליף את נתניהו. שהוא לא רק מסמל, אלא הוא זה שבעצם רוצה להרכיב עוד קואליציה בדמותו של הימין הקיצוני, ושאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו עוד 4 שנים כאלה, ולכן יצרנו כאן תקווה חדשה, וההליכה המשותפת הזאת יצרה בעצם תקווה חדשה, וזה מה שעשינו. אז לא תיכנסו לקואליציה עם נתניהו? דרכו הוא אמר, תאום עמוקה, פעורה בינינו לבינו, הוא צודק, אנחנו נרכיב ממשלה ונוביל בדרכנו, ולא נהיה שותפים לדרכם של אלה שמובילים היום את המדינה. לא נהיה שותפים לדרכו. מה דעתך על קמפיין הקלפים של מרץ, שבו את מככבת, עוברת ממפלגה למפלגה? בואי נדבר על זה באמת. תבדקי את הרעיונות, את הנאומים ואת התכנים שדיברתי עליהם מיומי הראשון במגרש הציבורי. העיקרון של שתי מדינות לאום זה היה העיקרון שדגלתי בו כשבליכוד אסרו להגיד את המילה מדינה פלסטינית. על הרקע הזה הכנתי את מצע קדימה ועברתי יחד עם אריק שרון כדי לקדם את אותו נושא. זאת סיבת הקמת התנועה כשאף אחד במגרש הזה לא דיבר על זה במערכת הבחירות הקודמת. דרך אגב לדעתי אפילו מרץ לא. וזאת סיבת החבירה של הרצוג ושלי לרשימה משותפת עם אותה מפלגה. אז אני בעד מי שדוגל, וכך אני, באותם עקרונות, באותם ערכים, באותה דרך. זה עדיף בעיניי על מי שמזגזג באותה מפלגה, לא? כן. הקמפיין שלכם, גם זו טענה שנשמעת הרבה, הוא מעט חלש, עייף, אתם עכשיו הולכים לשנות את זה, יצטרף אליכם קמפיינר חדש. מעולם לא היינו עייפים, אנחנו מסתערים ורצים ערב ערב, פוגשים מקסימום קהלים. רק בכלל כל העיסוק בשילוט חוצות או בסרטונים הוא מוביל אותנו למחוזות שהם לא המהות. ובואי נגיד שביבי יודע לעשות סרטונים טובים. כן, בואי נאמר שהוא מצליח להישאר סדר היום. זה לא הופך אותו לראש ממשלה. מה זה להישאר על סדר היום? בזכות סרטונים. יש כאן ראש ממשלה אחרי 6 שנים. כן. היית מצפה שראש ממשלה כזה ידבר על מה הוא עשה למען מדינת ישראל ב6 שנים האלה? כלום, נדה, אפס. אז העיסוק אם הוא עושה גן ילדים או לא, או בכלל עכשיו הסרטונים שבהם הוא טוען שכל מי שתוקף אותו משתף פעולה עם האויב, נו באמת. כן, אז, אבל אפשר לומר שאת שיתפת פעולה עם הממשלה הזאת במשך... אני הייתי שותפה בממשלה על בסיס התהליכים שהתעקשתי לקדם וקידמתי, גם תהליך השלום, גם מניעת אותם החלטות וחוקי לאום שרצו, אבל עד כאן, כן, עשיתי את המקסימום כדי להשפיע מבפנים, למדתי שכשיש ראש ממשלה או שלא רוצה לקדם את מה שאני מאמינה בו, או שרוצה לקדם דברים שמנוגדים בעיניי לאינטרס הישראלי, אז אי אפשר להיות שותפים לזה. אז למה נניח לא בחרת להתפטר אחרי שהמסע ומתן נכשל, או למשל כשאמיר פרץ התפטר? זאת אומרת, היו שם כמה נקודות יציאה אפשריות. קודם כל, אני עד היום האחרון, אני גם לא הייתי מתפטרת, אני אומרת את האמת. בצוק איתן מאוד שמחתי שהייתי בקבינט, בקבלת ההחלטות, ושיזמתי החלטה בינלאומית שיכלה לשנות את המצב בעזה ושל עוטף עזה מהקצה אל הקצה. ואחר כך חסמתי כמעט בגופי את אותם הצעות החלטה בלתי נסבלות, הצעות חקיקה, והייתי נשארת אפילו כדי לעצור את הרע הזה עד הבחירות. לא, אם לא היו מכריזים על בחירות, אז לא היה לי בוודאי מה לעשות שם לאורך זמן.
אבל בהחלט ראיתי את תפקידי גם כמי שצריך לעצור את היוזמות הרעות האלה. ואם לא תהיו עכשיו בקואליציה, באופן היפותטי, את חושבת שתוכלי לעצור את הדברים האלה מתוך האופוזיציה? תראי, ניסיתי את שניהם. ב-2009 בחרתי ללכת לאופוזיציה, הייתי 4 שנים ראש אופוזיציה, וזה היה בעיניי אירוע מאוד קשה, כי ראיתי גם את מדינת ישראל מדרדרת, וידי קצרה מלהושיע. לכן בחרתי להיכנס פנימה, וגיליתי שהיכולת להשפיע מבפנים מיד גבול מסוים, ולכן אין ברירה, מוכרחים להחליף אותו. ולסיום, את מודאגת ממצב הדמוקרטיה בישראל? מאוד, מאוד, מאוד. יש כאן תהליך של הידרדרות. פתחתי בפתח דבריי. המילה דמוקרטיה הופכת להיות מילתם של השמאל, החלשים, משתפי הפעולה עם האויב, וכבר לא הבסיס לקיום שלנו כאן. ואת חושבת שעל זה הבחירות? על הנושא הזה הבחירות הנוכחיות? לא על הנושא הזה, אבל זה מכלול, כי זה הכל קשור. זה ניסיון לשים את ישראל יותר יהודית, פחות דמוקרטית, תוך כדי להתנתק מהעולם, לבודד את מדינת ישראל. זה גם פוגע בביטחון, פוגע בכלכלה. כל האירוע הזה הוא אירוע שלוב, אז נלחם גם על הדמוקרטיה. בהצלחה, תודה רבה, חברת הכנסת ציפי לבני.